מכירים שיש שלוש סיבות להשקיע בחלל. הראשונה זה ביטחון, השנייה זה ביטחון, והשלישית זה ביטחון. אז אני יכול להסכים עם האמירה הזו, אם מקבלים את הפרשנות שלי, שהביטחון הראשון כמובן זה הביטחון הפיזי, הביטחון השני זה הביטחון הכלכלי. אין ספק שהשקעה בחלל ובטכנולוגיה מקדמת את הביטחון הכלכלי שלנו. והביטחון השלישי, אם יורשה לי, זה הביטחון שיהיה לנו מעניין. ושכשיהיה לנו ביטחון פיזי וביטחון כלכלי, שיהיה לנו גם בשביל מה לחיות. ואני חושב שמה שנראה היום במושב הנוכחי אמור לתת קצת טעם. ראשית אני רוצה להודות למכון פישר, ובמיוחד לתת אלוף במילואים, אסף אגמון, שקיבל אפילו בהתלהבות. בבקשה, כן, מגיע. שקיבל בהתלהבות את ההצעה להקדיש מושב מלא למדע וחלל. כפי שמקובל בשאר העולם המתקדם, לצד הביטחון והכלכלה, המדע תמיד תופס מקום מוביל בחקר החלל. ראיתם את זה במצגות של הבוקר, ומהווה מוטיבציה ראשונה במעלה למשימות ולפיתוחים בחלל. אני מקווה שהמושב הנוכחי יהיה גם סימן למושבים דומים גם בשנים הבאות. לפני ארבע הרצאות המעניינות שינתנו על ידי ארבעה מרצים נבחרים, התבקשתי על ידי המארגנים להגיש איזשהו תקציר, איזה סיכום של 2011 עם כמה וכמה תוצאות נבחרות במדע, וזה מה שאני אעשה בדקות הקרובות. אז ראשית, טיפ טיפונת של היסטוריה. אני חייב לציין בגאווה שאסטרופיזיקה ואסטרונומיה תמיד היו העמוד אש שלפני המחנה, ותמיד זיהו את הבעיות שהמדענים התעסקו בהם בהמשך. אם זה קפלר שזיהה את תנועת הפלנטות לפני שניוטון הסביר את חוקי הגרביטציה, אם זה בשתי הדוגמאות מימין של האסטרונום הדני רומר, שזיהה אי סדרים, אם לקרוא לזה, במופעים של אקליפסז, בירחים של צדק, והסיק מזה שהאור יש לו מהירות סופית, ואחר כך האסטרונום הבריטי ברדלי, שזיהה את מה שאנחנו קוראים אברציה של האור, שהכוכבים זזים מעט בשמיים כתוצאה מהתנועה שכדור הארץ סביב השמש, שגם היא עדות לכך שמהירות האור היא סופית. כל הדברים האלה, כמו שאתם רואים, באו מאות שנים לפני שידענו את מה שאנחנו יודעים על מהירות האור. אז היכולת להסתכל רחוק, תרתי משמע, באסטרופיזיקה תמיד שרתה את המדע, ובעצם קבעה את סדר היום. גם היום אנחנו גאים לדבר על רעיונות כמו אנרגיה אפלה וכמו מסה אפלה שעולים מהאסטרופיזיקה ומאתגרים את המדענים כולם. אם עוברים למאה ה-21, אנחנו מסכמים עכשיו עשור שבמהלך ה-10 שנים האחרונות, שלושה מפרסי נובל בפיזיקה ניתנו לתגליות תצפיתיות באסטרופיזיקה. ב-2002 זה היה פרס נובל על גילוי מקורות קרינה באקס-ריי ועל האסטרונומיה בנטרינו. מי שהיה פה שנה שעברה שמע אני הרצאה על האסטרונומיה באקס-ריי. ב-2006 ניתן פרס נובל בפיזיקה על פלקטואציות בקרינת הרקע הקוסמית, הפלקטואציות הראשוניות שגורמות למבנים היום ביקום להיות מה שהם. היום נשמע הרצאה מפרופסור שאול חנני על ההתקדמות במחקר בקרינת הרקע הקוסמית. ב-2012, ממש לפני כמה חודשים, ניתן פרס נובל בפיזיקה על הגילוי של ההתפשטות המואצת של היקום באמצעות מדידות של סופרנובות. נשמע הרצאה פה מפרופסור אבישי גליאם היום על סופרנובות. חלק ניכר מהתגליות שקשורות להאצה של היקום התגלו על ידי טלסקופ החלל של האבל שאתם רואים בתמונה. ותהיה לנו פה הרצאת אורח מדוקטור ג'ניפר וייזמן מנאסה על טלסקופ החלל של האבל. אז שתי מילים על הפרס נובל, מגילוי של סופרנובות בגלקסיות רחוקות, ועל ידי שימוש בהם כמדי מרחק, מודדים מרחקים כפונקציה של ההיסטוריה, כפונקציה של הזמן ביקום, ומגלים שלא רק שהיקום מתפשט, שזה כבר אנחנו יודעים מאז האבל, אלא שקצב ההתפשטות שלו הולך ומאיץ. הסיבה לתאוצה הזו לא ברורה לחלוטין, אבל אנחנו כן אוהבים לסרטט אותה בדיאגרמה, שאתם רואים שמצביע על זה ש-72% מתחולת האנרגיה של היקום היא באנרגיה האפלה הזו, שאנחנו לא מבינים לגמרי מה גורם לה, אבל אנחנו היום די משוכנעים שהיא קיימת.
שוב, אתגר לכל המדענים באשר הם, ובמיוחד לדור הצעיר. 23% מהיקום ומתחולת האנרגיה הוא באנרגיה, במסה אפלה. גם אותה אנחנו היום מודדים בדרכים מדרכים שונות ודי משוכנעים בקיומה. גם היא, אנחנו לא לגמרי סגורים על מהי. שוב, אתגר לדורות הבאים, אבל את סדר היום אנחנו קובעים פה באסטרופיזיקה. בתמונה למטה אתם רואים שתגליות מהסוג הזה מזכות אותם, במקרה הזה, את אדם ריס ובריין שמיט, לפחות בארוחת צהריים מכובדת עם נסיכת שוודיה. אז ניסיתי למצוא מספר קטן של תגליות שדווחו ב-2011, וכמו תמיד שעושים לקט כזה של מיטב התגליות או מיטב האירועים, אז חוטאים בגדול לכל אלה שמשאירים בחוץ. אבל בכל זאת, זה הניסיון שלי להציג לכם 5 תגליות, אני חושב, שמצד אחד מרתקות אחת אחת, מצד שני ממפות את מפת האמצעים האסטרופיזיקליים שיש לנו היום. אז פרסום של נאסא מ-2011, לא מזמן, התגלתה גלקסיה הרחוקה ביותר. אתם רואים פה תמונות מהשדה העמוק של האבל, מהאולטרה דיפ פילד של האבל, שצולמו על ידי המצלמה החדשה של האבל, שהותקנה על ידי אסטרונאוטים לפני שנתיים. זה הישג טכנולוגי, אני חושב, מדהים בפני עצמו, שאפשר לעלות לחלל ולשפץ טלסקופים. וכשמסתכלים טוב-טוב עם מצלמה יוצאת מן הכלל, עמוק-עמוק, ועושים עבודת נמלים של לזהות את כל המקורות בשדה, אז לפעמים גם מתמזל המזל, ואתם רואים הגדלה מצד ימין של גלקסיה שהגיל שלה הוא די קרוב כבר לגיל היקום, 13.2 מיליארד שנים, כאשר הערכה שלנו לגיל היקום היום היא בערך 13.7. התגלית הזו היא מפתח, כי אחד הדברים שאנחנו לא יודעים טוב, זה מתי התחילו להיווצר גלקסיות, מתי התחילו להיווצר כוכבים. הניסיון שלנו להסתכל כמובן אחורה בזמן ובהיסטוריה, הוא מפתח ליכולת שלנו להבין את ההתפתחות של הגופים האלה היום ביקום. נושא שני, נושא שאנחנו הולכים לאנרגיות גבוהות, קינה את זה פה קודם ראש כנס כיקום האלים, התפרצויות בקרינת גמא ואקס-ריי, כבר היום זה עניין כמעט של יום ביומו שהדברים האלה מתגלים בחלל, בין השאר על ידי טלסקופ של נאסא בשם סוויפט, שמזהה אותם, ומיד מכוון אליהם טלסקופים של אקס-ריי וטלסקופים באור נראה ואולטרה סגול יותר מדויקים. אני חושב שזו דוגמה נהדרת לסינרגיה בין טלסקופים שונים, גם בחלל וגם בקרקע, ואיך הקהילה האסטרונומית היום עובדת. מה שמיוחד בפיצוץ הזה זה שבניגוד לפיצוצים הרגילים, להתפרצויות הרגילות בקרינת גמא ואקס-ריי, הוא מאוד ארוך, וההתנהגות הזמנית שלו, אתם רואים את האופיין הזמני שם למטה, היא רצופה בהתפרצויות חוזרות ונשנות. כמות האנרגיה שם היא אדירה, אף פעם לא נצפה פיצוץ עם כמות אנרגיה כזו. בזכות המעקב אחרי המקור הזה, עם טלסקופים יותר מאוחר, עם צ'אנדרה, טלסקופ גדול של נאסא, ועם האבל שוב, יודעים לזהות שהפיצוץ הגיע ממרכז של גלקסיה. אנחנו יודעים שמרכזי גלקסיה יושבים חורים שחורים סופר מסיביים, מיליוני מסות שמש ומעלה, ולכן מייחסים את הפיצוץ הזה לחור השחור. מה בדיוק קרה שם? יש כל מיני רעיונות, כל מיני תיאוריות. האמת, הכנה היא זה שאנחנו לא כל כך יודעים. גם על זה כבר דובר הבוקר, ואני שמח שקלטתי לדעת גדולים. כל הנושא של גילוי פלנטות, והטלסקופ של קפלר, שוב טלסקופ של נאסא, שבא אחרי קורו, הטלסקופ האירופאי, שגם הוזכר הבוקר, מסתכל על מאות אלפי כוכבים, ומחפש את החליפה של כוכב לכת לפני הכוכב, והזיהוי של הירידה הקטנטנה בכמות האור, אתם חושבים על כדור הארץ, הוא קטן מהשמש בערך פי 100, יותר קטן ממאית, זה אומר שהוא מסתיר יותר מאחד חלקי 10,000 מהאור, צריך רגישות מאוד גבוהה בטלסקופים בשביל לזהות את הטרנזיטים האלה, ויש היום כבר אלפי מועמדים, כמו שנאמר פה, לפלנטות, מחכים כמה שנים בשביל לראות שהאירוע חוזר, בשביל לדעת שזה באמת פלנטה, ולזהות את המאפיינים שלה. שתי ידיעות שנאסא פרסמה ממש בדצמבר, חודש שעבר, זה קודם כל על פלנטות קטנות, אתם רואים פה מצד שמאל למטה, קפלר 20E ו-20F, שהם ממש כבר בגודל של נוגה ושל כדור הארץ, מערכת השמש. התמונות שאתם רואים כמובן הן לא תמונות אמיתיות, לא צילמו את הפלנטות האלה, אבל זה רק המחשה לגודל. שתי הפלנטות האלה אבל נמצאות מאוד קרוב לכוכב, גם זה הוזכר הבוקר, לכן הטמפרטורה שם היא מאוד גבוהה, אין שום סיכוי למצוא שם חיים מהצורה שאנחנו מכירים.
נעשה ניסיון נרחב לחפש פלנטות באזור שיש סיכוי לחיים, מה שנקרא habitable zone, ששם מים יכולים פחות חלק מהשנה להיות במצב הנוזלי שלהם, וגם זה בדצמבר התבשרנו שקפלר 22b הוא פלנטה קצת יותר גדולה מכדור הארץ, פי 2.5, נמצא באזור שיש סיכוי שיהיו שם מים. מעט מאוד ידוע על הפלנטות האלה, והרבה מאוד תצפיות צריכות לבוא בהמשך בשביל לאפיין אותן. הילייט רביעי שבחרתי קשור לטלסקופ החלל הרשל. הרשל זה טלסקופ גדול של סוכנות החלל האירופאית בעיקר, של אסא. היום האמת הוא טלסקופ החלל הגדול ביותר, הטלסקופ הגדול ביותר שנמצא בחלל, קוטר של 3.5 מטר, יושב בנקודת L2, זה 1.5 מיליון קילומטר מכדור הארץ, בצד ההפוך לשמש, ויכול להסתכל לאורך זמן על מקורות באינפרה אדום הרחוק. האינפרה אדום הרחוק מאופיין את זה שרואים שם מולקולות ורואים אותן טוב, רואים בהרבה פרטים. שתי תגליות מהשנה האחרונה זה בערפידית של אוריון, שכולכם מכירים, אני מקווה, מחץ הצפון, שאפשר לראות בשמיים של הארץ כמעט כל השנה. מולקולות של מים, זה אזור ידוע שהוא ער ביצירת כוכבים, יש שם יצירת כוכבים ערה, ומזהים מים מולקולריים לפי הקווי פליטה הספקטרליים, ותצפית אחרת של אותו טלסקופ עם אותו ספקטרומטר מזהה מים בכוכב של האסטרונומים מפורסם, TW Hydra, כוכב מאוד צעיר, שבשלבים הראשונים של הבערה ושל יצירת מערכת השמש שלו, יש שם דיסקה שמסתובבת מסביב לכוכב, ומזהים בה ממש מים, אפשר לזהות גם את הטמפרטורה שלהם, שוב, איזושהי אינדיקציה שמערכות שמש כמו שלנו אולי נוצרות במקומות מאוד רחוקים, ויכול להיות שיהיה להם גם את המאפיינים שיש למערכת השמש שלנו. ביחד עם הרשל שוגר לחלל לנקודה L2, טלסקופ של פלנק, שהמשימה שלו זה לסקור את כל השמיים בקרינת המיקרוגל, שעליה ידבר פרופסור שאול חנני בהמשך. שוב, האזור הוא אזור מאוד שקט בשמיים ונוח לטלסקופים, מאפשר, תכף תראו בסימולציה הזו, על ידי הסיבוב הטבעי של הלוויין, למפות את כל השמיים ואת קרינת המיקרוגל שלה, תדרים של מ-30 ג'יגה הרץ עד 900 ג'יגה הרץ, לאלה מכם שקצת מכירים. אתם יכולים לשאול למה צריך עוד טלסקופ כזה, הרי כבר היו לפחות שניים, קובי שעליו קיבלו את פרס נובל, ו-WMAP שהיה גם הצלחה גדולה, שני טלסקופים של נאסה, אז פלנק הוא פי כמה יותר רגיש, מכסה יותר תדרים, וגם הרזולוציה המרחבית שלו היא יותר טובה. שוב, מלמד אותנו בעצם על האופק האחרון שאנחנו יכולים לראות ביקום, מהרגע שהוא נעשה שקוף ושהקרינה בו התחילה להתפשט ביקום. אתם רואים פה סימולציה של המפה של כל השמיים שפלנק ממפה, והאמת שהאיסוף נתונים רק הסתיים לאחרונה, ואנחנו אסטרונומים יושבים ומחכים בשביל לשמוע מהם התוצאות. יש למה לחכות. אז שוב, זה היה רק איזה ניסיון לתת לכם מבזק חדשות קצר על דברים שקרו ב-2011. אני בטוח שב-2012 יהיו חדשות מרעישות לא פחות ומעניינות לא פחות. אני מציע בזה שנעבור לתוכנית שלנו של 4 הרצאות, שבהם אנחנו נשמע דברים קצת יותר לעומק ויותר בהרחבה. Jennifer, I've been asked to introduce you in Hebrew. Jennifer, התבקשתי להציג אותך בעברית, אז בבקשה, את יכולה לשמוע את תקציר קורות חייך בעברית. ג'ניפר וייסמן היא המדענית הבכירה בפרויקט טלסקופ החלל של הבל, במרכז נאסא לתעופת החלל, הגודארד ספייס פלייט סנטר. לפני כן הייתה ראש המעבדה לכוכבים ולכוכבי לכת מחוץ למערכת השמש בגודארד. דוקטור וייסמן סיימה תואר ראשון ב-MIT ב-1987 ודוקטורט בהרווארד ב-1995. עוד בהיותה סטודנטית היא גילתה כוכב שביט שקרוי עד היום על שמה ועל שם שותפה, קומט 114P וייסמן סקיף. מעבר למחקר פורץ הדרך שלה מתעניינת דוקטור וייסמן גם במדיניות במדע, וב-2001-2002 שירתה כחברה מטעם החברה האמריקאית לפיזיקה בוועדה של הקונגרס האמריקאי שדנה בתחום. כמו כן מרצה דוקטור וייסמן על הקשר בין מדע לחברה, על אתיקה ועל דת ומדע עבור האגודה האמריקאית לקידום המדע. יכול להגיד לכם מקריאה של כמה רעיונות איתה, שיש לנו הרבה מה ללמוד על הקשר בין דת למדע, נושא שגם אצלנו הוא חי, ושמחתי לשמוע שהאמת היא שלא צריך להיות שום קונפליקט בין השניים.
דוקטור ויצמן ידועה בהרצאות הפופולריות שהיא נותנת, והיא תמיד שמחה לשתף את הקהל הרחב, אם זה בכנסים, בבתי ספר, מרכזים קהילתיים, בהתרגשות שלה מאסטרונומיה, מדע ותגליות. ואני בשם הקהל פה רוצה להודות לה מקרב לב על זה שהסכימה לבוא להרצליה ולהרצות בפנינו בכנס החלל הבינלאומי על שם אילן רמון. ולספר לנו על הישגיו של טלסקופ החלל האבל, שגם אחרי 21 שנה עדיין מפיק לנו פנינים של מדע. Please, Dr. Weizmann. We can send people to the moon and hopefully far beyond, but we have not yet learned how to make a PowerPoint presentation created on a Macintosh computer display properly on a PC. So that will be the next goal. I am so honored to be here. It's a delight, and I believe the Hubble Space Telescope is an example of how our study of space can unite the world in a sense of excitement and a sense of humility for the residency we all share in a cosmos that's beyond our ability even to comprehend. So I would like this morning to tell you a little bit about what's going on with the Hubble Space Telescope program. The Hubble Space Telescope has been operating for over 21 years in orbit, and is still right now it's at its peak of its scientific capabilities. We're very excited about that. We've become accustomed to images such as this one of the Orion Nebula, and if there's any way of lowering the lights as much as possible so the images show well, that would be helpful here. But things like this are treats from space that Hubble has given us that now we almost expect. We've become spoiled by these types of images, this one being of the Orion Nebula, where stars are still forming very actively. One thing we've learned from astronomy in the past few decades is that our cosmos is not stagnant, that stars continue to form, that galaxies are merging, that there are all kinds of things going on actively in the cosmos as a whole and even in our own solar system. It is technology used in this positive way that has enabled this type of discovery. This chart shows you a bit of the history from a few centuries back up to now, showing how the improvement in our optical technology has enabled us to see more and more detail into space. The chart shows how, with better telescopes and better optical equipment, our sensitivity to what we have seen improves over what we could see with just our bare eyes. Keep in mind that the scale on the left is a logarithmic scale, so each tick mark is 10 times more sensitive to the one below it. And we start with Galileo's observations of the moons orbiting Jupiter about four centuries ago, and moving to the development of larger and larger telescopes and eyepieces and lenses and mirrors, enabling an improvement of our vision of space. And then the invention of astrophotography, the ability to record images, and thereby being able to see things that are much fainter than we could see with our eyes. This promoted a huge leap in our understanding of space. And then we have the development of electronic recording. This would be the CCDs, the things that we rely upon now to record very, very faint things in space. And then the leap came of putting telescopes above the atmosphere. Of course, telescopes have been put on mountaintops for many years, but now we have telescopes in space. The Hubble Space Telescope is the iconic telescope, but it's certainly not the only telescope in space. And with Hubble, we leapt by two orders of magnitude in the sensitivity of what we could see in space, no longer having to battle the Earth's atmosphere for getting clear images. Hubble was designed to be a cooperative mission between a satellite, an unmanned satellite, and human spaceflight, with the cooperative agreement, if you will, between the space shuttle program and this telescope satellite,
Astronauts have been able to return to Hubble several times to improve it with new instruments and repairs, new batteries, new gyroscopes, and thereby making it better every time. Every few years, Hubble has been serviced by astronauts. The telescope has become like a brand new observatory. The most recent servicing mission from 2 years ago, we call it Servicing Mission 4, took us off the charts, you see. And that gives us sensitivity to see things such as we've never been able to before. Again, we rely on the Space Shuttle program, and I am both humbled and very grateful that we were able to do the servicing mission 2 years ago, because it was the tragedy of the Columbia accident in which we lost Colonel Ramon and his colleagues so sadly that also threatened the entire future of space shuttle exploration of space, including the servicing of Hubble. And it is that sobering realization that made everyone go back to the drawing board and to see if there was some way we could, in fact, return to Hubble, even though it was in an orbit different from the International Space Station, making it somewhat less safe, in some views, to return back to that location. I am very thankful that with the careful thought and ingenuity of engineers and scientists and leaders at space agencies around the world, including NASA, a decision was made that we could return to Hubble. And we did 2 years ago, and we were able to put in new instruments, new batteries, and give Hubble new life for years that will extend beyond the end of the Space Shuttle program. This is the crew of Space Shuttle Atlantis that did return to Hubble 2 years ago. And we're grateful for what they've done, showing the partnership between astronauts and human spaceflight and space science can be very strong. This is a view from the shuttle itself, looking back toward the Hubble telescope as it's being pulled into the cargo bay by the robotic arm. Once pulled into the cargo bay, the astronauts could go out in their spacesuits and do, over the course of 5 days, a whole list of servicing tasks, including installing two new science instruments, the Wide Field Camera 3, the Cosmic Origin Spectrograph, repairing two science instruments, putting in new gyroscopes, batteries, and other instrumentation to prepare Hubble for many more years of successful operation. We were in need of this servicing mission. This is an overview of the science instrument suite that was on Hubble back in 2002, right after the previous servicing mission, Servicing Mission 3B. And you see that each instrument has several capabilities, bandwidths, and so forth, so we call them channels, and you'll see the array of instruments and channels. Added together, you get something like 11 different channels that were working after that servicing mission. But several years later, with some failures of electronics and so forth and various instruments that is expected over time, we were down to only 3 working channels, and the scientific capability of Hubble had been significantly reduced. We needed the servicing mission. We're so grateful that it happened. And so after the servicing mission, we were up to 13 working channels with the new instruments and their capabilities. And that is where we are operating now with almost all these channels. We're using most of these instruments right now. And Hubble is more scientifically powerful than ever before. And that was the goal. The goal was that when astronauts would leave Hubble for the last time, it would be at the apex of its capabilities. And that is what we are seeing right now, looking at everything from things in our own solar system to the architecture of the entire universe. This is a glimpse of what it looked like for astronauts to remove the old camera, the Wide Field Planetary Camera 2, and install the new camera developed, led by Goddard Space Flight Center, the Wide Field Camera 3. The installation of these things did not always go smoothly, and in fact, in one case, while the camera itself was technologically astute, but removing a bolt in order to do that was a challenge.
I don't have the sound here, but if you could hear the sound, you would hear and see people gasping for breath when the bolt that would not budge did in fact finally budge, allowing the new camera to be installed on the telescope after years of preparation. We're grateful to the service of the astronauts, but also to the hundreds of people on the ground in the U.S. and around the world that have enabled the servicing of the Hubble Space Telescope and the tremendous science that we're getting out of it. So, what does that science look like? Okay. I want to show you a few examples from our solar system, from stars and galaxies. The first observation after the servicing mission in 2009 was not expected. We had an entire planned suite of observations that would be very ordered and well thought out, but nature had a different idea, and the first thing that happened in 2009 was an unexpected impact on the surface of Jupiter, mindful of what had happened even just a few years before. So we quickly revised our plans. We pointed the telescope's new camera toward this impact site on Jupiter and were able to see what was going on. And I just want to disturb you a little bit by showing you the size of the impact area in the atmosphere of Jupiter relative to the size of the Earth. So you will see that our solar system is not a safe place. There are things flying around and impacting planets frequently. Some feel that Jupiter is a help in this by pulling in some of this material into itself rather than Earth. But we do live in a solar system with many active collisions, including collisions of asteroids one with another. So this is an observation of two asteroids that have collided with one another in our solar system and leaving a long tail of debris. And we believe in other star systems, planets form in disks where many collisions of this sort are taking place, leaving around a lot of dust and leftover debris. And these are areas of active study. What about stars? Here's a wonderful zoom in of the Carina Nebula. The initial images here are taken from excellent telescopes on the ground. But with Hubble, we can zoom in with very high spatial resolution to see what's going on in the middle of this nebula. Astronomers use the word nebula often to mean anything that's fuzzy. So in this case, we have a column of gas in the middle of this region of stars. And what has just happened here, if you've noticed, is that we seem to be seeing inside of the column of gas. This is due to the multi-wavelength capabilities of the telescope. As was mentioned earlier today, we are seeing so much more of space because of our ability to look at wavelengths that our eyes would otherwise not be sensitive to. So we are able to look inside this otherwise obscuring column of gas to see a baby star forming at its center, a protostar, and the jet-like emissions coming out of the poles of that star, which is a common phase of star formation. So again, we have a column of gas seen here in visible light, and you see a hint of a bipolar jet coming out of its core, but you can't see the detail because of the obscuration until you look in the infrared light where you can see inside. We are grateful for the multi-wavelength capabilities on Hubble and also in the other observatories we have in space looking at all these different wavelengths of light to give us a more complete picture of the universe that we live in. Here's another star cluster, Omega Centauri. This was actually taken as just a kind of calibration image, but it's so beautiful that it's become one of the most popular new images from Hubble. And because of this image, you can see the vast range of colors of stars and the color range of the new camera, Wide Field Camera 3, on the telescope, which extends beyond the blue light that is visible to our eyes and beyond the red light that is visible to our eyes. And in this color scale, you can see the full range of colors and beyond. Now, scientists do more than just look at the beautiful array of colors of different kinds of stars.
First of all, you need to know where the cluster is. So again, we're doing a nice little zoom in here, starting with a ground-based image, and then zooming into the cluster itself using Hubble. So you can see what a crowded neighborhood looks like in the starry sky. Now, how do we study stars and learn something more quantitative about them? Scientists use something called color magnitude diagrams to help us differentiate the kinds of stars in any particular group. And so you can use the different colors of stars that are seen here by using different filters of the camera. And when you sort them out, first of all, by color, you can do it this way. Put blue stars on the left and red stars on the right. That tells you something about the temperature range of the stars, with blue stars being very hot in their outer surfaces. And then you can sort them out by brightness, with bright stars at the top and faint stars at the bottom. If you do this, you get something that astronomers call a color magnitude diagram. And the sort of diagonal line there is what you expect for stars that are in the prime of their life. But an astronomer can look at the diagram of the stars that are actually there and see if you have some stars that are not yet on their prime or some stars that are beyond the prime of life. So the main sequence stars are the prime stars. And in this case, we're seeing stars that have moved beyond their prime of life, the subgiant branch, the red giant branch, the horizontal branch of stars, and then finally stars that have basically used up their inner fuel and have become compact white dwarfs, all visible by doing this type of analysis of stars. You can also look at star clusters that are very young. Here's a cluster 30 Doradus in our neighboring sister galaxy, the Large Magellanic Cloud. And here you can see a wave of star formation, again by using these diagrams of the stars within the cloud. And by looking at them, astronomers can tell that some of the stars have not yet even reached that main sequence. They are very young. Now, it is because of the precision of the Hubble Space Telescope camera that you can differentiate these individual stars and also study them sensitively to see how bright they are and their colors in order to become quantitative about these diagrams and find out that in this case we have the youngest of the young stars on the right and the oldest of the young stars on the left. So it seems that there's some sort of wave moving from left to right here that's inducing the formation of stars. Stars also get old, and so we see examples of stars losing their outer atmosphere. This is a beautiful case of this that's been called the Butterfly Nebula because it looks like butterfly wings. Again, one of the early release images from Hubble since the last servicing mission. This is the Crab Nebula, an exploded star, which is what happens to the largest stars. And these remnants of supernovae explosions are quite interesting in themselves because as we study this debris from exploded old stars, we see the heavier elements that stars themselves have created. I call them God's factories for heavier elements that seed the next generations of stars and star systems with heavier elements that we need. For example, this wispy remnant of a star, if you look at the supernova remnant gas here very carefully, such as in the circle there, you can find out through spectral analysis that there are elements like oxygen and carbon having been formed in the star itself, and even heavier elements formed as the star explodes that then get seeded out into the surrounding environment, available for subsequent stars and planetary systems to incorporate. It's a marvelous process that we can study carefully. And we've already heard this morning that we're seeing planets around other stars now. We detect them in various ways, a few by directly imaging them, but most by imaging or by detecting their effects on their parent star, either by causing their parent star to wobble due to the mutual gravity or by transiting in front of them. What's exciting is that we're now beginning not just to count exoplanets, but to characterize them. We're starting to learn things about their mass, their density, how common they are, their orbits and temperature, even their atmospheric composition. I believe this new birth of science of exoplanets and the related fields of astrobiology, planetary science, and so forth are uniting sciences in a very exciting way.
here's what a transit looks like, an artist's conception anyway. If you happen to be looking at a system that is fortuitously aligned so that the planet goes right in front of the star, you can actually see the light from the star itself dip as the planet goes in front of it. But then as the light transits through the atmosphere of that planet, you can sometimes see a spectral signature of the kinds of elements and molecules in the atmosphere of that planet. Hubble years ago made an exciting discovery of sodium and other elements in a planet very famous to exoplanet scientists called HD 209458b. And by looking at the light from the star going through the outer atmosphere of the planet and through a spectrograph, we can find out the character of the atmospheres of these planets. Now, what our goal is to be able to do this kind of analysis not only for these gas giant planets, such as this one, but also for planets the size and nature of the Earth. And we are moving steadily toward that capability. Here's an artist's conception also of what we're learning through spectral analysis. An exoplanet whose transit began earlier in ultraviolet light than it does in visible light. That tells you that there's some sort of hot outer atmosphere that's being tidally disrupted and drawn in by its parent star. So this is a highly disrupted world as analyzed through the spectral work of the Cosmic Origin Spectrograph, a new instrument on Hubble. And then if we move out to galaxies, we see beauty that is hard to describe. This is my favorite galaxy, pulled randomly out of the Hubble catalog, NGC 1309. By the way, you have access to all Hubble images like this one at a website, hubblesite.org. And I like this image because it shows beautiful background galaxies as well. Hubble is now famous for something that I think should make us all sit back in a bit of awe and humility, which are these deep fields, the sensitive images taken of deep space, where we can see thousands upon thousands of galaxies, even in a tiny field of view. With the new camera and its infrared capability, the Hubble Deep Field was observed and saw not only the nearby galaxies, but also some of the most distant galaxies we have ever seen. Some of these galaxies are so distant that they can only be seen in infrared light because they, as light from them transits through the expanding universe, the light from them is stretched in wavelength to redshifted or infrared light. So we only see them through the capabilities of our infrared camera on Hubble. And we look forward to the subsequent telescope, the James Webb Space Telescope, that will be able to see even more distant galaxies. So here we have an example of being able, you see the filters on the, from going from left to right, there are different filters on the different cameras of Hubble, excuse me, and you'll see that you don't even see the object in the left columns, but as you get to the right columns, which are more in the infrared, you start to see the galaxy showing up. And you can also see that the new camera on Hubble is more sensitive here at the bottom, the Wide Field Camera 3, than the previous infrared camera on Hubble. So what are we seeing? We've already seen in the previous talk, but we're seeing galaxies now at redshifts of 8, 9, even 10. That translates to, on the right column here, how many millions of years since the Big Bang. That may sound like a lot of time, but we now believe our universe is 13.7 billion years old, and we're seeing galaxies as they were within that first 0.7 of the 13.7 billion year history of the universe. Quite amazing that we can live in a time such as this and experience these types of observations. Looking at this most distant galaxy, as we've already seen this morning, it may not be that inspirational in the way it looks. We see a fuzzy blob, but it is an amazing fuzzy blob from way back in history, and that very galaxy may have evolved over time into a galaxy like our own.
We're looking back farther and farther into the universe as our telescopes get better and better, so you can actually see as we've moved from ground-based capabilities in the 1990s through the first deep fields with Hubble, and then on into the one I just showed you. We're seeing farther back in time, as the bottom scale shows you, as we look farther back in space, because it takes time for the light to get to us from those most distant galaxies. And in the future, we are looking toward the James Webb Space Telescope to see a period even before galaxies had started to form. Galaxies also have a very interesting capability of bending and magnifying light. This predicted by Einstein as a feature of gravity, but we can see this gravitational lensing, especially when we look at clusters of galaxies that are full of mass, not only in their visible light, but also in their dark matter. And this image here shows a foreground cluster of galaxies that's distorting light from background galaxies. In particular, on the right, you see this funny snake-like feature, and that's distorted by these two clusters of galaxies here into this long snake-like apparition. It's actually a normal galaxy if you could be there, but you see it's not only distorted in shape, but it's magnified. You can see more detail there even than in the foreground galaxies. And with this, scientists can use this nature's lens to study very distant galaxies, their chemistry and their details. And then finally, by looking at very distant bright galaxies, or their engines we call quasars, we can see all the intervening material between us and those distant quasars. And that intervening material absorbs light at very particular wavelengths, depending on what that intervening material is made of and where it's situated. So in this way, we can actually map out that intervening web of material that's connecting galaxies together. We look at the quasar, we see the cosmic web, as we call it, munching out pieces of that light before it gets to Hubble. And in this way, we will be able to map out what the universe looks like and how the galaxies became distributed as they are today. This is what some of that intervening spectroscopy looks like when you see the filaments of gas that absorb parts of light on its path to us. And in this case, we see filaments of oxygen and hydrogen at different distances from us on its way between us and the distant quasar. And finally, it was already mentioned this morning that we are using galaxies and their light even to gauge the expansion and the acceleration of that expansion of the entire universe. And right now, Adam Riess, who's the Nobel laureate astronomer at the Space Telescope Science Institute and at Johns Hopkins University, is doing a very careful calibration of a certain type of star that exists in galaxies like our own, Cepheid variable stars that are known to have a certain brightness characteristic, and comparing the brightness of those Cepheid variable stars to the brightness of exploded supernovae, type 1A supernovae stars, which are so bright they can be seen in the very distant galaxies. So by doing this type of brightness calibration, we can do a distance calibration of the entire universe. These are examples of Cepheid stars in the same galaxy as a supernova. By doing this kind of calibration, we are now able to refine our understanding of the rate of the expansion of the universe, even to understand the effects of dark energy that seems to be accelerating that expansion in a very unexpected way. It was the detection that the universe is not only expanding but accelerating in that expansion that earned three scientists the Nobel Prize last year, including Adam Riess, his colleague Brian Schmidt, and also Saul Perlmutter. And to find out that the universe was originally decelerating and now accelerating is one of the biggest surprises of all of the history of astrophysics. So as we look back now on this whole time frame of the universe, if you think of today being on the right and looking back through time as we move to the left, we're looking back on seeing fully formed galaxies in our own time frame, early galaxies, even the time frame when galaxies were just forming, and all around us the background radiation left over from the initial Big Bang, all of that available to us through the tools of technology devoted to astrophysics.
Hubble has impacted culture around the world. Because Hubble is an international mission in many ways, scientists from around the world use the mission, NASA and ESA operate and are responsible for the mission, and we see signs of it affecting culture on stamps, in music, in popular media of all kinds. We also see it affecting news everywhere. We have news distributions of Hubble's discoveries reaching the entire world almost instantly through our press releases, podcasts, everything that's now new and unique about social media, and of course our website, hubblesite.org. Well, what does this do? I believe that Hubble and other telescopes that are looking at the universe remind us of our unity. We are all citizens of one planet in around one star and an enormous universe. We can all gather together in a sense of humility and awe. Astronomy, in some sense, as the psalmist wrote, it speaks no language in particular, and yet we all of us of all languages can look up and understand the magnificence of what we see. And in that sense, Hubble is unifying, I believe, to people around the world. And it's also, as I mentioned earlier, a sense of unifying human spaceflight with space science in a way that may set an example for future space exploration. We also inspire people who may not be able to see the universe with their eyes. This is a visually impaired student from the Maryland School for the Blind who is touching the universe. This is an image of space made with the Hubble Space Telescope, but coated with textures so that you can feel different textures for the rings around planets or the columns of gas in interstellar nebulae. And when I speak to students from this school, they are every bit as excited about what they are seeing as what we see with our eyes. I'll close by saying that the Hubble Space Telescope continues to lead the world in astronomical discovery, and we're preparing the way for future telescopes, including the James Webb Space Telescope, which is set to launch in around 2018. When Hubble turned 21 years old last year, we released this image of two interacting galaxies taken by Hubble, which looks, we think, like a rose, the stem of the rose and the beautiful flower at the top. And I believe that's a nice symbol of what Hubble has given to the whole world. And my final slide here is showing what Hubble sees, or what the astronauts saw, when they look back from the shuttle after a servicing mission, but before they return to Earth. Looking back toward Earth, seeing the sun shine through that very thin atmosphere around our planet reminds us that our planet is beautiful and it's also fragile. As you look at that very thin atmosphere, we have the unique opportunity now not only to study the vast distances of the cosmos, but also to protect life on this fragile planet so that it can thrive for generations to come. Thank you very much. Thank you so much, Jennifer. As a courtesy of our gratitude, I want to give you this book. It's not from space, but it gives you beautiful images of Israel from the sky. Wonderful. Thank you very much. You're very welcome. ומהרצאה מאלפת על טלסקופ החלל האבל של דוקטור וייצמן, אנחנו עוברים למכון וייצמן. המרצה הבא יהיה פרופסור אבישי גליאם. פרופסור גליאם התחיל את המסלול הצטיינות שלו בבית ספר תיכון, שימו לב שם למעלה ילדים, ספר התיכון שליד האוניברסיטה בירושלים. את הלימודים המתקדמים שלו הוא עשה באוניברסיטת תל אביב, סיים דוקטורט באוניברסיטת תל אביב, עבר לעבוד כמה שנים באוניברסיטת קלטק בקליפורניה. אני חייב לספר לכם אנקדוטה שהיא לא אישית לאבישי, אבל היא קשורה. במכון ויצמן באופן מסורתי טענו שכדאי שהם יתמקדו בתיאוריה של אסטרופיזיקה, ואת התצפיות נשאיר אולי ארצות יותר עשירות, יותר גדולות, עד שהגיעה המועמדות של אבישי גליאם, הצטרפה את כל הקלפים, הם סחרו אותו למסלול של קביעות, והשאר זה היסטוריה. בבקשה, אבישי. תודה רבה. אני שמח להיות פה. טוב, הכנס הזה הוא באמת מראה לנו את ההתחברות בין תחומי העיסוק ותחומי הדת שכולם עוברים אליהם. אני חושב שתוכלו לראות שלמרות
הפעילות שלנו בתחומים שהם לכאורה שונים, הכל מתחבר יחד. תחום המחקר שלי מתרכז במחקר של כוכבים מתפוצצים, Cosmic Explosions, כמו שאנחנו קוראים להם באנגלית, ובמיוחד רציתי להראות לכם כעת איך אנחנו מסבירים באמצעותם את יצירת היסודות ביקום, ובפרט את יצירת היסודות שרלוונטיים ליצירה של פלנטות ושל החיים, דבר שמתקשר בעצם לכל ההרצאות הקודמות ששמעתם, כולל זו שלפניי. אז אם אנחנו חושבים על ההתפתחות של המכלול החומר ביקום, במפץ הגדול נוצרו בעיקר עננים של גז, כשהחומר התקרר אחר הפיצוץ הגדול, שהם בעיקרם עננים של גז מימן והליום. אז זה מה שאנחנו מקבלים מהביג בנג, מהמפץ הגדול. ומהחומר הזה נוצרו הכוכבים הראשונים. הכוכבים הללו היו מורכבים בעיקרם מהחומר שהיה זמין באותו זמן, שזה בעיקר מימן והליום. אבל כמו שאתם יכולים לנחש, אם תסתכלו סביבכם, רוב החומר שאנחנו מורכבים ממנו, ושממנו מורכב כדור הארץ שלנו, הוא לא מימן והליום. אז מה שננסה להבין כאן זה איך נוצרו החומרים הכבדים יותר שמהם כולנו עשויים. והמפתח לכל זה הוא בעצם יצירת היסודות בכוכבים. הכוכבים הראשונים שנוצרו היו כוכבים שזוהים רק ממימן והליום, אבל בתוך הליבות שלהם הם יצרו יסודות כבדים יותר בתהליך של היתוך גרעיני שתכף נסביר אותו, ובסוף חייהם של הכוכבים הגדולים ביותר, הכוכבים האלה מתפוצצים ומאשירים את התווך הבן הכוכבי ביסודות כבדים שממנו, מהתווך המואשר הזה שעכשיו מכיל לא רק מימן והליום אלא גם חומרים אחרים כמו פחמן וחמצן שדיברנו עליהם כל כך הרבה בהרצאות הקודמות, יוכלו להיווצר כוכבי לכת שעליהם יהיו חיים. התהליך הזה, תהליך יצירת הכוכבים הזה מתרחש באותם מרפיליות גז שטלסקופ החלל הבל תיאר ומיפה בצורה כזאת יפה, ובסופו של דבר מביאים ליצירת הפלנטות דמויות הארץ, שאותם סוף סוף אפשר למצוא במספרים גדולים באמצעות קפלר, כפי ששמעתם קודם לכן. אז מה שאני מנסה לעשות זה להבין את יצירת היסודות ביקום. טבלת היסודות מוכרת, אני מקווה, לרבים מכם שרואה כימיה, ויש בה יסודות רבים ושונים שיש להם שימושים טכנולוגיים יומיומיים רבים. בטבלה הזאת, במפץ הגדול, נוצרו בעצם רק שני יסודות, המימן והאליום, יסודות הקלים ביותר, יסודות שהם שימושים לבלונים של יום הולדת ודברים כאלה, אבל את שאר החומר פה באולם, את הפודיום הזה ואותנו, הם לא מרכיבים. איך נוצרו היסודות הכבדים יותר? הם נוצרו בתהליך שנקרא מיזוג גרעיני. זה תהליך גרעיני שבו מאטומים קלים מתמזגים ונוצרים יסודות כבדים יותר. אז אם התחלנו עם מימן והליום, היסודות הקלים ביותר, כדי לייצר את היסוד הנפוץ הכבד הבא, שזה פחמן, אנחנו ממזגים שלושה אטומים של הליום, וכך יוצרים אטום אחד של פחמן, שיש בו 12 נוקליאונים, נוטרונים ופרוטונים. התהליך הזה מתרחש בליבות של כוכבים, כאשר יסודות קלים מתמזגים ליסודות כבדים יותר, ובמרוצת הזמן, גם היסודות שהם תוצריה, המיזוג הגרעיני, למשל פחמן, יכולים בעצמם להתמזג ליסודות כבדים יותר ויותר, וככה נוצרים בעצם כל היסודות בטבע עד הברזל. ממיזוג של אטומי ברזל, לא ניתן, זה תהליך שלא ניתן לבצע אותו בטבע ללא השקעת אנרגיה, ולכן הוא לא מתרחש באופן טבעי. כלומר, בליבות הכוכבים, שהם קורי ההיתוך של הטבע, ששם נוצרים היסודות הכבדים הקלים יותר, אפשר לייצר שם את כל היסודות עד ברזל, אבל לא יותר מזה. מעבר לזה, כל היסודות שנאגרים בליבות של כוכבים נשארים שם, ולא יכולים להשתחרר לחלל, ולא יכולים ליצור כוכבי לכת ופלנטות, לפני שהכוכב יתפוצץ. ולכן החקר של פיצוצים של כוכבים, שבהם מתפזרים כל היסודות שהכוכב יצר, וכן במהלך הפיצוץ עצמו, שבהם נוצרים כל היסודות הכבדים יותר, כל המתכות הכבדות, נחושת וכסף וזהב ואורניום וכן הלאה, כל החומרים האלה נוצרים במהלך הפיצוץ עצמו, ומתפזרים אל תוך התווך הבן כוכבי. ומה שאנחנו מנסים עכשיו להבין, זה את התהליכים הפיזיקליים שמאחורי הפיצוצים האלה. איזה כוכבים בדיוק מתפוצצים, מדוע הם מתפוצצים, מדוע כוכבים מסוימים מתפוצצים ואחרים לא. ומה שאני רוצה לתאר בפניכם בקצרה, בזמן הקצר שיש לנו, זה את הסוגים העיקריים
של מערכות של כוכבים מתפוצצים שאנחנו מכירים, ושאנחנו יכולים היום באופן די ישיר להוכיח את הזהות הפיזיקלית שלהם. הסוג הנפוץ ביותר של כוכבים מתפוצצים הם כוכבים מאוד מסיביים, שהמסה שלהם, כמות החומר שבכוכב, גדולה בערך פי 10 או יותר ממסת השמש שלנו. השמש שלנו היא כוכב די ממוצע, רוב הכוכבים בגלקסיה מסתם דומה למסת השמש הנמוכה יותר, ומיעוט קטן הם גדולים בהרבה, ופה אנחנו רואים דוגמה לפיצוץ אחד של כוכב כזה בגלקסיה מרוחקת. התמונה הזאת לא צולמה על ידי טלסקופ החלל האבל, ולכן היא אולי לא נראית כל כך יפה כמו התמונות ביסודות בהרצאה הקודמת, אבל מה שכן אפשר לראות שם זו גלקסיה מרוחקת, בערך 200 מיליון שנות אור מאיתנו, שאחד הכוכבים בזרועות הספירליות של הגלקסיה הזו התפוצץ, ובפיצוץ הזה משתחררת אנרגיה גדולה מאוד וקרינה רבה ביותר, ולכן למשך שבועות מסוימים, הכוכב הבודד הזה פולט כמות אור גדולה שהיא דומה בעוצמתה לקרינת כל שאר הכוכבים בגלקסיה גם יחד. אז כאמור, אחת השאלות שאנחנו מנסים לפתור היא להגיד איזה מין כוכב זה היה, הכוכב הזה שהתפוצץ באותה גלקסיה מרוחקת. ואני אראה לכם שלגבי הפיצוץ המסוים הזה, שקרה בשנת 2005, אנחנו יכולים באמת, תוך שימוש בטלסקופ החלל האבל, לדעת בדיוק איזה כוכב זה היה, והתוצאה היא מאוד מעניינת ומפתיעה. אז רצה הגורל, ואת הגלקסיה הזאת בדיוק, 7 שנים לפני הפיצוץ של הכוכב, או 8 שנים ב-1997, טלסקופ החלל האבל צילם, למטרה אחרת, כמובן שעוד לא ידעו לנחש שאחד הכוכבים שם הולך להתפוצץ. אז הנה תמונה של אזור קטן בגלקסיה, סביב המקום של הפיצוץ, ואתם רואים, למרות שהתמונה אולי לא כל כך יפה ויזואלית כמו התמונות שראיתם קודם, בגלל הרזולוציה הזוויתית הטובה מאוד והרגישות הגבוהה של טלסקופ החלל, אפשר לראות כוכבים בודדים באותה גלקסיה, הקפתי בעיגולים כמה מהם. בשנת 2005, אחד הכוכבים האלה התפוצץ, הצילום השני משנת 2005 מראה לנו את אותו המקום, ועכשיו יש שם מקור חדש של אור, שזאת הסופרנובה החדשה, הפיצוץ של הכוכב שמשחרר הרבה מאוד קרינה. וכאשר אנחנו חוזרים ומשתמשים בטלסקופ החלל ומסתכלים על המקום הזה שוב, בשנת 2007, שנתיים לאחר הפיצוץ, כאשר כל האנרגיה כבר השתחררה, אנחנו רואים שהכוכב שמוקף בעיגול הלבן, בתמונה משמאל, נעלם. זאת אומרת, אותו הכוכב שמסתו בערך 100 פעמים מסת השמש, נעלם. לאן הוא נעלם? הוא התפוצץ, הגז שהיה עצור בו התפזר, הגז הזה כולל בתוכו הרבה מאוד יסודות כבדים שעליהם דיברנו קודם, ומהם נוצרים כוכבי לכת וחיים. אחד הדברים המפתיעים והמעניינים בפיצוץ הזה זה שהמסה של הכוכב הייתה גדולה מאוד, היא הייתה בערך 100 פעמים מסת השמש. ואנחנו יכולים באמצעות המחקר של הפיצוץ עצמו להעריך כמה מסה הייתה נפלטה החוצה בחומר שאף מהפיצוץ הזה, וכמות המסה שנפלטה היא קטנה בהרבה ממאה מסות שמש. זה אומר שרוב המסה שהייתה הצורה בכוכב לא נפלטה החוצה, אלא נפלה והתמוטטה לתוך חור שחור. זאת אומרת, אנחנו חזינו פה בעצם בלידתו של חור שחור קטן יחסית, לא כמו החורים השחורים העצומים במרכזי גלקסיות שיהוד הזכיר קודם, אלא מה שאנחנו קוראים לו חור שחור כוכבי, שמסתו כמה עשרות ממסת השמש. זו אחת מהעדויות הישירות שיש היום ליצירה של חורים שחורים כאלה בפיצוצים של כוכבים מסיביים. אז כפי שאמרתי, זה הסוג הנפוץ ביותר של הפיצוץ, ואנחנו היום יודעים להוכיח שבאמת הפיצוצים האלה מגיעים מכוכבים מאוד מסיביים, שמסתם בין 10 לכמה עשרות מסת השמש. סוג שונה של פיצוצים שהוזכר כבר פעמיים בהרצאות הקודמות, בגלל שפרס הנובל השנה ניתן לאנשים שחקרו אותו, הוא פיצוצים שמגיעים ממערכות בינאריות, מערכות שהן זוג של כוכבים, אז השימוש של המערכות האלה למדידת מרחקים קוסמית זיכה את שלושת החוקרים שהוזכרו כבר, ריס, שמיט ופרלמוטר בפרס נובל, אבל אנחנו, מה שאנחנו מנסים לעשות זה להבין מהו בעצם אותו דבר שמתפוצץ. אנחנו יודעים כעת שזה שני כוכבים, ורק השנה, בשני מחקרים בלתי תלויים, הצלחנו להראות בעצם עדויות ישירות בפעם הראשונה על הטבע של שני הכוכבים האלה. יש שם שני כוכבים, כוכב אחד נקרא ננס לבן, זהו כוכב שמסתו דומה למסת השמש, אבל הוא קטן ממנה בהרבה, הגודל שלו הוא רק כגודל כדור הארץ, זאת אומרת, הוא מורכב מחומר מאוד צפוף ודחוס, החומר הזה הוא ברובו פחמן וחמצן,
וננס לבן, כוכב דחוס שכזה, כשהוא נמצא במערכת בינארית, חומר מכוכב אחר, שהוא כוכב שדומה לשמש, זורם, נספח על הננס הלבן, הוא מגדיל והולך את מסתו, עד שמגיע לאיזושהי מסת קריטית, שאפשר לחשב אותה משיקולים של פיזיקה בסיסית, שמעבר לה, הננס הלבן יהיה לא יציב, הוא מתפוצץ בפיצוץ גרעיני רב עוצמה,